אז איך את עושה את זה? מאיפה כוחות באמונה? קודם כל, ערב טוב. זה מאוד מרגש בשבילי להיות כאן ולראות את העבודה פורחת. ולראות את התוצאות, להיכנס ולראות את, את השוק. ולראות את, את כל האנשים שהם, אני יודעת, היו קורסים שהגעתי בתחילת הדרך, ולראות אותם בסוף הדרך זה, איך, אני לא יודעת איך אומרים בעברית, סליחה, transformation, לא, זה פשוט התחלפות, מהפך באישיות ובגישה של אנשים, זה פשוט להיות בן אדם אחר. ואני מאוד מאמינה, בדרך שאני עשיתי, אני יודעת שאנחנו עושים את החיים שלנו. ובגלל זה אני מאוד מאמינה במה שהעמותה לעצמה הכלכלית עושה, ויוצרת את ההזדמנות לאנשים לבנות את ליצור את החיים שלהם מחדש. אני עשיתי את זה כמה פעמים, כשאת עוברת להיות דוגמנית, את צריכה באיזשהו שלב, אני מגיעה לגיל 29 וזה לא הולך להמשיך. אז הייתי צריכה לעשות הסבה. והתחלתי, זאת אומרת, באופן ברור התגלגלתי למשחק, אבל הבנתי שלהיות שחקנית ישראלית בהוליווד אין לי הרבה סיכויים. למרות שבחודש הראשון שהייתי כבר שובצתי לסרט עם ניקולס קייג', אבל ידעתי שזה לא הולך לקרות הרבה. והתחלתי ללמוד הפקה. וממשכורת של $3,500 ליום עברתי למשכורת של $400 בשבוע. ואמרתי, אני מתחילה משהו חדש, ושמתי את האיקו בכיס הקטן, וקראתי את הסריטים. ואז יום אחד, החברה שבאתי בשבילהם, הצעתי להם, זאת אומרת, המלצתי על הסריט שקראתי בשבילהם, והם אמרו שהם לא מעוניינים בו. אז אמרתי, אוקיי, אם אתם עושים על זה פס, אכפת לכם שאני אקח אותו? ואני בערך הייתי חודשיים בעסק. לא ידעתי מה אני עושה, אבל לקחתי עם זה, הצעתי את זה לביק, והוא אמר לי, לא לבקש סריטה אי, אלא שינוי, וכן, הוא גם היה סריטה אי. רגע, לא שומעים טוב. תחליפו לו מיקרופון. אמרתי לו, אתה בקופ, אבל אני כן. רגע, עוד שנייה. אמרתי לו, אתה לא יכול, אבל אני כן. וצמצמתי עליו וישבתי איתו ואמרתי להם, אנחנו יכולים לעשות כמה שינויים, אני יכול להיות שאני יכולה להשיג לזה תקציב. מה שנקרא תסתתה, לשים את זה באיזשהו מקום. הוא עשה את זה. לא משנה שהוא הפך להיות אחד מהכתבנים רבי מכר בארצות הברית, ואז גיליתי שבעצם אני יכולה להאמין באינסטינקטים שלי, וככה הרווחתי את הבית שלי בעצם. אז אני אומרת, אנחנו פשוט צריכים לזרוק את עצמנו ולקחת סיכון ולהאמין במה שאנחנו מאמינים. לא כולם רואים את זה באותו זמן, אבל העיקר שאנחנו רואות את זה, ואנחנו יודעות לאן אנחנו רוצות להגיע. והסביבה משתנה לפי איך שאנחנו מתנהגות, ואנחנו לא צריכות להישמע לסביבה, אלא הסביבה צריכה להישמע לנו. כמובן, 10 שנים אחרי זה, אני עם ילדים, וכמה שנים, זאת אומרת, ברגע שהילדים נולדו, אז התקרקעתי, או לא יכולתי להפיק. כי להפיק זה אומר שאתה נמצא שם 20 שעות ביום. אז לא הייתה לי ברירה, אני התחיל לעשות את כל הדברים מסביב ולהיות הטורבו מאחרי בעלי, מה שאנחנו כולנו עושות כל הזמן. אנחנו מקדמות את העסקים של הבעלים שלנו, אנחנו עושות את העבודות במשרד ומקדמות את הרוסים שלנו, ויש לנו המון המון כוח, שאני אומרת שאנחנו צריכות להתחיל להשקיע את זה בעצמנו ובחברות שלנו. ולקדם נשים אחרות בסביבה שלנו, כי כשנשים נמצאות יותר קדימה, הן משפרו את החיים שלנו. כי רק אנחנו, הנשים, יודעות כמה זה קשה להיות אימא ולעבוד. ובעצם, לקח לי עוד 10 שנים עד שהפקתי יוצרת. עשיתי את כל העבודות מסביב, בגלל זה הפכתי להיות casting director, כי לא יכולתי להפיק. ואז אמרתי לבעלי שאני מצטערת, אבל אני חוזרת להפיק, הילדים איכשהו הסתדרו. וסידרתי ככה שההפקה תהיה בקיץ, שהם יוכלו להיות בקייטנות, ואחר כך הם יוכלו להצטרף אליי, ואת כל הג'אגלים הזה שאנחנו כל כך יודעות לעשות, כי בסוף היום אנחנו שם בשביל הילדים, והם צריכים אותנו. וכזה אני יודעת כמה
חשוב לאנשים, לאמהות, להיות עם הילדים, ובגלל זה אני מאוד תומכת בכל הרעיון הזה של להפעיל את העסק מהבית. נסתרתי את המחסן בחוץ, ריצפתי אותו, והכנסתי לשם מחשב וטלפון, וזה השעות שלקחתי לי שעות לעבוד, ועבדתי ככה מהבית, בין לבין. כי אנחנו צריכות להיות שם בשביל הילדים, ומה שקורה גם בחברה הישראלית, אנחנו רואים את זה. נוער מתדרדר מכיוון שההורים עסוקים בעבודה וגם בעצמם, ואם אנחנו לא שם בשביל הילדים, כשהם חוזרים מהבית ספר, אז אנחנו לא יודעים מה קורה איתם. וזה שהם נמצאים בחדרים שלהם מול המחשב, זה לא אומר שהם בסביבה בטוחה, וכולנו כבר יודעים את זה. והאמת היא שבארבע שנים האחרונות, שוב, חזרתי הביתה, משעה שלוש אני עבדת בבית, מכיוון שהילדים שלי חוזרים מבית ספר, והבנתי שבני עשרה צריכים אותנו קצת יותר מאשר ילדים קטנים. מכיוון שהם יכולים אולי לשים את ה... לחמם את האוכל במיקרו, אבל הם צריכים אותנו לתמיכה, הם צריכים אותנו להכוונה, הם מגיעים, עוברים עליהם המון המון דברים, אם אנחנו לא שם, אנחנו לא יודעים מה קורה איתם. אז אני חושבת שהנוכחות שלנו כאימהות, בחיים של הילדים שלנו, כולנו יודעות שזה בעצם הבחירה הראשונה שלנו, והסביבה צריכה להתחיל להבין ולתמוך בעניין הזה, שלהיות אימא זה לא להיות אישה לא עובדת. אימא היא עושה את העבודה הכי חשובה, היא מגדלת את הדור הבא, הדור הזה שבעוד 20 שנה ישלם מיסים, והוא לא ישלם מיסים אם הוא לא יהיה מגודל נכון. ואנחנו צריכות להתייחס לעבודה הזאת כעבודה חשובה. אתם שואלים נשים, מה את עושה? היא אומרת, אני לא עובדת. למה את לא עובדת? את הקורצ'רית של עורך דין לעתיד, של איש מחשבים, של רופא, את נהגת, את מבשלת, את קונה, את מנהלת. בית זה לנהל עסק. תמיד אמרתי, בית זה לנהל עסק. מנהלת תקציב, שהיא מלוקחת את החשבון של כמה עולה לנהל, כמה כסף עובר בבית, זה יכול להגיע לפעמים ל-100,000 שקל, 200,000 שקל, 300,000 שקל בשנה. זה תקציב של עסק. וזה לא משהו שבטל ב-60. אמא שלי, אבי לא הרוויח כמובן הרבה כסף, אבל לי, אני זוכרת, ברמה של 10 לירות. הייתה חוסכת פה, חוסכת שם, ועוד הייתה מנהלת תקציב ככה. אז אני חושבת שמה שאנחנו עושות כאימהות, כנשים, התפקיד שלנו בחברה הוא עצום, אבל אנחנו קודם כל צריכות להתחיל להעריך את זה. אם אנחנו נעריך את זה, הסביבה תעריך את זה חזרה. ואנחנו צריכות להעריך את הנשים סביבנו, כי הם אלה שיקדמו אותנו. ואני חושבת שאנחנו רוצות גם לקדם את כל הדור הצעיר, הנשים הצעירות, לעזור להם, לפתוח להם דלתות, כדי שהם ימשיכו להתקדם בסולם העבודות, כי באיזשהו מקום אנשים נתקעות, אתם נכנסות, יש לי חברות מהעולם של הפוליטיקה, והן מספרות לי שיש חדרים שהם לא יודעים שהם קיימות, שהם קיימים. זאת אומרת, הם פרצו את תקרת הזכוכית, אבל הם כאילו שיש תקרת פלדה. ובגלל זה, כדי שאנשים יתקדמו הלאה, כדי שהם ישפיעו על החיים שלנו חזרה, אנחנו חייבים לקדם נשים. ואנחנו חייבות לקדם נשים סביבנו, כדי שהם ימשיכו לרוץ קדימה. אז אני מאחלת את כולכם בהצלחה. אני יכולה לגלות כאן ש...